רן הלך מסכת מגילה, כוונה זה תפילה, כולם יגידו ביחד, הדרן הלך זה תפילה, ולכן זה גם לא נדר, אבל תפילה שנחזור ולימוד את המסכת עוד פעם ועוד פעם. הדרן הלך מסכת מגילה והדרן הלך, דעתה על הנושא מגילה, דעתה הלך, לא נשים מינה, עושה מגילה בשם מינן, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתה. הדרן הלך, מסר מגילה והדרן הלך, דעתם זה מגילה, אתה הלך, זה מינה, עושה מגילה, זה מינה, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתה. הדרן הלך, מסר את מגילה והדרן הלך, דעתה למסר מגילה, אתה הלך, שמינה, מסכת מגילה, שמינה, לא בעל מעדן, לא בעל מדעתי. הדרן הלך, מסכת מגילה והדרן הלך, דעתה הלך, מסר מגילה, אתה הלך, ומינה, מסר מגילה, שמינה, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתי. יהי רצון לפניך, אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהא תורתך אומנותנו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. זה סגולה לזכור, להגיד תחינה בר פפא, תמיד שאומרים, תגידו גם אתם בשקט, בכל סיום. חנינה בר פפא, רמי בר חמה, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרה בר פפא, חיש בר פפא, צורחה בר פפא, אדר בר בר דאו בר פפא. ערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו, וכפיות עמך בית ישראל. ונהיה כולנו אנחנו, תצאינו, תצאי, תצאי, תצאי עמך בית ישראל. כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמני מצלותיך למילי, יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פיקודיך כיוון חיתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ועד. מודי